טוב, עם ישראל, יום רביעי, לסדר פרשת וישלח, או פרשת שלנו, שבוע שלנו, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו. כשאני אבוא ויקל נהיה מלבני, ואתה אמרת היטב, הציל עמך, ושרמתי את זרחה ככל הים אשר לא יספר מרוב. באמת, חז"ל עומדים על זה, מה זה בצילני נא מיד אחי מיד עשיו? רק אח אחד היה לו. תגיד, הצילני מיד אחי, או הצילני נא מיד עשיו? מה זה מיד אחי מיד עשיו? אלא מובא בספרים שיעקב אבינו התפלל על שתי הבחינות הללו. צילני נא מיד אחי שמתנהג איתי כמו אח. צילני מיד עשיו שמתנהג איתי כמו עשיו הרשע. יש בחינה שאומות העולם מתנהגים אלינו כמו אחי. באהבה, בחמלה כביכול, שמוסתר מתחת ציפורניים, תופרים חדים שרוצים חס ושלום לקרוע אותנו מעבודת השם. ויש בחינת עשיו שהתופרים פתוחים ונראים לעין שהם רוצים לקרוע אותנו חס ושלום. איזה בחינה יותר מסוכנת? יעקב אבינו מקדים, אז הנה מיד אחי, קודם כל מיד אחי שעושה את עצמו כמו אחי, ואז מיד עשיו. למה? כי אם נעקוב אחרי המציאות של ההיסטוריה, צערנו אנחנו נראה שבמציאות של מיד עשיו אנחנו עמדנו יפה מאוד. כל הרדיפות והשמדות והכל, עם ישראל עמד בגאווה וגאון ולא הצליחו לשבור אותנו. לא הצליחו. עם ישראל קפץ לכבשני האש ושמר על תורתו ועל המצוות ברוח של גבורה עילאית. אבל לצערנו רבותיי, במיד אחי, שעשיו מתנהג איתנו כמו אח כמו בדור הזה ומנסה להראות לנו כחבר, וכולם חס ושלום מתחילים לראות את הדרך שלו, ואנחנו רואים מה נעשה ברחובות לצערנו. פה זה כבר הרבה יותר מסוכן. שעשיו מלטף ואומר, בואו נהיה עם אחד, הכל בסדר, כולנו אותו דבר, כולנו בשר ודם, בואו תהיו כמונו. כאן הצרה הגדולה. כל אחד מאיתנו צריך לפחד מזה ולדעת. הרבה יותר קל להישמר מאויב שאתה יודע שהוא אויב, מאשר להישמר מאויב שהוא מראה פניו כאויב. זה הכי מסוכן. היזהרו מן הצבועים. לכן רבותיי, נשמור את עצמנו ונדע להתרחק מהמידה הזאת של מיד אחי, של העשיו הזה, עם הבגדים שלהם שמביאים לפה את כל האופנות של הגויים, עם המוזיקה שמביאים לפה, עם הסרטים שמביאים לפה, עם אייפונים, עם כל הדברים האלה. זה האחי הזה. כך, תתקדם, תשתדרג. אוי לנו מיום הדין. אוי לנו מיום הדין. נרחיק את עצמנו ואת בנינו ואת בנותינו, את כל בני ביתנו, את כל מכרנו מהדברים הרעים הללו. ואז ודאי נזכה להיות מהמחנה של יעקב אבינו. ומרוחקים מהמחנה הרע הזה של עשיו הרשע. ובזה נזכה באמת בקרוב לאותו פסוק שהתורה אומרת, ועלו מושיעים בארץ ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה לאדוני מלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, והיום הוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Thank you.